אני וחבר שלי, אנחנו היום נשחק 99 The Forest. והיום אנחנו צריכים לעבור 100 ימים. בואו נתחיל. יאללה, בואו נחצוב עצים. דום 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 דן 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 דן. יאללה, צריך לקחת אותם. אתם יודעים כמה ימים יש לי? תחשבו בתגובות. מי שיגלה הכי קרוב, כן, תודה חבר, אז אני אשים עליו בתגובה לייק. יאללה, זה כזה מיני משחק בשבילכם. אם אתם תאהבו ממש את המשחק, אז אנחנו נצלם גם חצי שני אם בא לכם. רק אתם צריכים לכתוב לנו בתגובות ולהחשב. איזה באג? העץ היה מעופף. בול עץ היה מעופף. אז תשימו לייק ועוקב בשביל אם אתם רוצים לראות עוד פעם חצי שני. אם לא, עוד תעשו לייק מפני אז אם לא, אז פשוט תרשמו בתגובות. אז כל מפחיד בלילה ירדוף אתכם. היה לו פשוט כל מורדף בגלל שהוא לא נרשם לי לערוץ. נכון. מי שלא יודע. אז תראו. וואו! למה יש לי פנים כאלה נורמליים? אוקיי, יאללה בוא. למה נעלם פה כל הדברים? מה זאת אומרת? בית של ארנב. היי, זה לי רייפל. הופה? או, תיבה. תיבה. רובה. אוקיי, יש לי רייפל. יש לי רובה יותר טוב. מה זה רייפל? רייפל זה הרובה צלפים. הוא לא מבין את המשחק. רק אומר אני הכי נוב בעולם פה. כן. במשחק הזה. אני נוביני פיצניני. מי הבין? מי ישחק עוד במשחק הזה? איפה אני יודע? בינתיים יש לי 6 פחם, לא יודע מה איתכם. או, מצאתי גלגל. כל משחק אני עושה את זה. מלא את הבטורה ללבל 4. אנחנו רק ביום הראשון והוא כבר העלה את זה ללבל 4, את המדורה. יואו, איזה מגניבים אנחנו. אנחנו עם רמי. למה יש פה... זה באג? חברים, זה באג? וואו. זה נראה לי באג. יכולים להסביר לי? מה? או, תיבה, יש פה תיבה. חס עליי זאב. לא אכפת לי. בום. מצאתי משהו, לא זוכר איך קראו לזה. מצאתי קלשון. לא קלשון, איך קוראים לזה? סטיר. חנית. חנית, כן. לא יודע לדבר. רק הוא תמיד אומר לי יואו, יש לי... נכון, אני לא יכול להגיד כמה יש לו ימים, סליחה. אתם צריכים לנחש בתגובות. וזה הזמן להירשם לערוץ. או, יום שני. קוואק. נראה לי לכולם לא אכפת עליך. אם אכפתכם על חבר שלי, אז פשוט תגידו בתגובות, אני גאה בך. אני חייב את זה. מה? ביצת כדורסל. באמת? יש שם? די, לא, אני מת. רק לא! אז זה לא בעיה. יש לנו עצים?
אוף, 2. עשית כבר את המפה. איזה דביל אני. יש, מת. יאללה. יאללה, כדורסל. הכל טוב איתך? צריך להפגיע את הכדורסל. נו, כבר, כמה זמן. לא! נו, זה. מה קרה? נעלם לי הביצת כדורסל. לא נעים. לא נעים בכלל. לא! עף לי. זהו. אין לי יותר ביצת כדורסל. באמת איפה זה? מה? ביצת כדורסל. היא נעלמה. לא. ביצת כדורסל נעלמה. כולם תגידו בתגובות, הביצת כדורסל נעלמה. למה? לא משנה מי יגידו את זה. נעלמה. אתה מבין? היא נעלמה. ברו? פשוט נעלמה? כן. זה פשוט לא הגיוני. מצאתי אותה. בשיח. תסתכל איזה בייס יש לנו יפה עכשיו. יש. אופסור. חבר, תסתכל איזה יפה יש לנו עכשיו בבייס. יש. אוקיי. בא לראות מה אני מי שתת מקבל פה את העץ? מהביצת אתה שתת? כדורסל. מה אני מקבל מהביצת כדורסל? תנחשו בתגובות. אבל הם יראו עכשיו. אני אפילו לא במדורה. אני רעב מת. אוקיי, לא אכפת לי. אני יכול למות פה. מה? לא קיבלתי כלום. שיט, כמעט לא. יש לנו את הלאבו. יואו, איזה מזליסטים. אנחנו לא מזליסטים דבר ראשון, דבר שני. אין כוח. מה? סתום. אני רעב מת. במשחק הקודם שעשינו לבד, כן, אף אחד לא היה איתנו, אז הגענו ליום 14, וזה ממש טוב. איזה מגניבים אנחנו. מטורף, יום 14. הוא אומר שהוא פשוט גרוע. שאני באמת גרוע. אתה באמת גרוע. אני אגיד לך. אוי. אומייגאד, ילד הראשון. אוקיי, לא אכפת לי. אני מציל אותו. הוא סתם חרטה ברטה. קוראים לו דינו. דינו. איזה דינו? זה דינמיט. מיינקראפט. אמרתי דינמיט. למי שקשור. אני רעב מת. סתום, אני אמות פה. אני מחפש אוכל בסביבה. מתתי. איזה נוב. קוויק. לפחות לא הלכתי למרפאה שראיתי. צוחק. תסתכלו איזה חולצה מגניבה יש לי, VIP. אוקיי, זה נשמע דיבילי. אוקיי, יש פה משהו מטורף. חבר שלי פגע פה בוולף באיזה קילומטרים, לא צוחק. מה התגובות שלך לשעה הזאת בגלל זה? היי, אתה בלי בגדים, שים את הבגדים. באמת, למה אני בלי בגדים? מיינקראפט. אני הייתי רוצה לקחת. מה יש שם? אני לא יכול. למה? עשיתי קקה. אני לא יכול. הצלחתי. מה יצא לך? מה? זה לא פייר, די. אני מרגיש את עצמי ילד. במשחק הקודם יצא לי מסור. מי שלא הבין, יצא לו עכשיו, או בנדג', יצא לו עכשיו, מי שלא הבין, גרזן אדום. יצא לך לפחות יהלומים עם זה? לא. אני לא. אבל זה גם טוב. בוא לא נשקר. כן, כי אני אם הגעתם לדקה הזאת, אם הגעתם לדקה הזאת, אז תרשמו בתגובות גרזן אדום. אם הגעתם למצב, זה בשביל לבדוק, זאב. זה בשביל לבדוק מי הגיע לפה. יואו, זה דיביל.
אני פשוט קפצתי על הקיר טריליון פעמים. אני פשוט קופץ. או לבה. לובו לבו. לבו לבו בו. לבו לבו בו. אפשר קצת עזרה. ארנב. אני לא יכולה להרוג ארנבים. זה הכי טוב במשחק. ובזמן זה, אתם לא ראיתם את ההקלטה. אני מצאתי את בית היהלומים. כן. אנחנו הולכים לפרוץ אותו 200 גיל. שם. בדקה 67 בעולם. סקרפיון. מה אתה עושה? לא יודע. סקורפיון. סקורפיון. סקרפיון. זה סקורפיון. מילה אמיתית, תגידו לי אם זה מילה יש כזאת אמיתית. מילה באנגלית. סקרפיון. יש כזאת מילה באנגלית. לא מאמין לך. יש, נראה לי לא. שכן, לא. לא. תרשמו בתגובות אם יש או שלא, תבדקו בגוגל, בוויקיפדיה. ויקיפדיה. ויקיפדיה. יש לי בנדג' ומתתי מאוכל. אפשר להגיד לך משהו? מה? שאני... אתה מתת 2 פעמים ואני 2, ואני כאילו 0. אתה מתת 200 פעמים. לא, אתה יותר טוב ממני, יש לך כמה... אני לא יכולה להגיד ימים, בגלל שאתם צריכים לכתוב את זה בתגובות. נראה לי אנחנו אומרים להם לרשום בתגובות המון דברים. היה שם בנדג' ויש לה את פנס. בום! הוא צרח! לא, היינו כאן. איפה? אוקיי. בוא אני תמיד תעלה, מהר, תעלה. אני תמיד מרפא אותך. באותו אזור שאתה מת, שרציתי אותך בפעם הקודמת. לקחת את הבנדג' שלי או שהיה לך בנדג' משלך? אוקיי. אני רוצה לספר לכם משהו מצחיק. רגע, איתי, אני רוצה לספר להם משהו מצחיק. במשחק הקודם, אנחנו סתם שיחקנו, וגם היה חייזרים. לא צוחק, ועכשיו אנחנו פה צוחקים, וכמעט אנחנו עשינו שם את הכל. אני אהבתי זאב מכאן. תדמיין עליי זאב ואהבתי אותו מכאן. אתם לא מבינים, הנה, היא איפשהו פה ליד. החללית. מי יורה בי? מה? זאב. אני מת פה. אתה מת עוד פעם. אני אמות. איפה אתה? אני מסתובב בעיגול. סובב אליי. הנה. איפה הוא? לא יודע. הוא לא פה? איפה הוא? יש כאן זאב. איפה הוא? איפה? מצאתי את החללית. לידינו? כן. תראה איפה הוא. תעשה את הפעמומה. הנה, אני רואה אותה גם. אלפה! אין לי בכלל שתי אלפות עליי. מתת. תזכרו, פעם ראשונה בחיים שלו מת. סתם. זה הפעם הטריליון. לא! טוב, אז זה היה סרטון להיום. להיום. יאללה, ביי.